אנחנו רוצים בשם עמותת קהל תהרוג וכל המשפחות שמקבלות את הסיוע לחג, קמחא דפסחא, אנחנו רוצים להודות לכל התורמים שעזרו לנו במצווה הגדולה הזאת. ואני רוצה לספר שכל כך הרבה משפחות פנו אלינו, וזה עזרה לכל כך הרבה משפחות שהמצווה הזאת היא כל כך גדולה ויקרה, שאנחנו רואים את השמחה של המשפחות שמקבלות את הסלים לחג. אז אנחנו בשם כל המקבלים, בשם העמותה, אנחנו מודים לכל מי שעזר והשתתף בזה. שר כוח ותודה רבה. רבנו מתחיל, נראה תורה למד ג' שרבנו קרא לה מי האיש החפץ חיים. רבנו מתחיל, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. שיהיה שלום בין ישראל ושיהיה שלום לכל אדם במידותיו. היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו. רבנו אומר, העיקר זה השלום. לכן זה גם הסיבה שתפילת 18 שהיא כוללת את כל את כל העולמות, כתוב הרמח"ל כותב, אבל זה לא רק הרמח"ל, אבל הרמח"ל כותב שתפילת 18 זה פלא גדול. זה היה בנבואה וברוח הקודש להכניס בתוך תפילה יחסית לא ארוכה, וכל ברכה היא לא ארוכה. כתוב שזה מתקן את כל העולמות, כל ההיכלות, כל המלאכים, הכל על ידי זה. אז הוא אומר, הרמח"ל, איך היה אפשר לתקן את זה? אז הוא אומר, אנשי כנסת גדולה תקנו את זה, והם תקנו את זה ברוח הקודש ובנבואה. זה היה ממש רוח ממרום, לתקן את תפילת 18. וזה למעשה סדר התפילה בסוד ובפנימיות, זה הולך לפי כל המדרגות של תיקון עולם האצילות. ואז למה הזכרנו את זה? ורואים שהחתימה של ברכת 18, זה, שזה שלמות תיקון עולם האצילות, זה המברך את עמו ישראל בשלום. זאת אומרת, העניין של השלום זה תיקון העולם, למעשה. לכן כתוב בישעיהו הנביא, הפסוק הידוע, של עתיד לבוא, וגר זאב עם כבש, וגדי עם נמר ירבץ, ויונק ישעשע על חור פתן. זאת אומרת, שלא יהיה שום שנאה, איזה פגיעה בכל הבריאה כולה. כל הבריאה תגיע למדרגת השלום. לכן העניין של שלום זה עניין מאוד מאוד גבוה, הנקודה של השלום. ועכשיו אנחנו צריכים לבקש שלום. כי אין שלום בעולם. ככה שמעתי שיש מלחמות. אבל... אז השלום, קודם כל שלום, העניין, הנושא של שלום זה תיקון העולם. עכשיו, הלכה למעשה, איפה לבקש שלום? אז רבנו אומר, דבר ראשון, שיש שלום בין ישראל. וזה אומר לנו, הלכה למעשה, להתרחק מכל מריבה, מכל מחלוקת. יש, כי היצר הרע בא ואומר שיש מצווה דאורייתא לחלוק, לריב עם מישהו, זה... הגן עדן שלך תלוי בזה. אז בוא ניקח מצוות אחרות לגן עדן. בוא נוותר על המצווה של מחלוקת, וניקח מצוות אחרות זה, בשביל הגן עדן. זה, ראיתי בספר, יש שאלות ותשובות של הרב זילברשטיין, שהוא מספר שם הסיפור בעניין השלום. הוא אומר, ששאלו את הרב אוזנר, היה אצלו מנהל ביטוח לאומי, כשהוא היה בן 101. הוא נפטר, הוא היה בן 104. אז הוא שאל את המנהל ביטוח הלאומי, שאל את הרב אוזנר, במה זכית לאריכות ימים כאלה? אז הוא אמר, מעולם לא התערבתי בשום מחלוקת. זה אריכות ימים. כי המחלוקת היא פוגעת מאוד מאוד באדם, וגם כמה פעמים יש טעויות במחלוקות. כמה פעמים יש טעויות במחלוקות, שזה אחד המקומות שהכי הכי הרבה טועים שמה. שבוע יצא לי לראות כתבי הרמח"ל, על חייו של הרמח"ל, שהיה קודש הקודשים הרמח"ל, היה לו גילויים נוראים מאוד לרמח"ל, וכמה בתי דין חשובים באירופה כתבו עליו שהשם ירחם מאיפה הוא נמצא. הרמח"ל. לכן אנחנו בוודאי גם, בפרט שאנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא צריכים להיכנס לשום מחלוקת.
בעולם. אם באמת יש על מישהו שצריך לחלוק, אז יש גדולי ישראל שהם יפסקו. אנחנו צריכים. אבל בעיקר אנחנו בדרך כלל לא חולקים על עניינים גדולים, אז על מי אנחנו צריכים להשתדל לא לחלוק? לא לחלוק על החברים שלנו, על מי שנשוי, על האישה, על הילדים, על ההורים, וזה תמיד לברוח מכל מחלוקת. ושאדם יוותר, לא לפחד לוותר, כי אדם, כשאדם רוצה לוותר, בא היצר אומר לו, תשמע, אם אתה תוותר, אתה תפסיק פה, זהו, יראו אותך כמו פרייר וכן הלאה. אז באמת, להיות פרייר זה דבר מאוד טוב. כי מה זה פרייר? מה השורש של המילה פרייר? זה באנגלית, פרי. זה להיות חופשי. תוותר, אז תהיה חופשי ביצר הרע. זה, אז הוא בא ואומר, לא, אתה תהיה זה, הפוך, יתאפסו עליך וכן הלאה. אבל זה השקר הכי גדול. אז ודאי שקודם כל שלום בין ישראל. אז בחינה אחת זה בחיים הפרטיים שלנו, מאוד מאוד להשתדל לא להיכנס למחלוקות. דבר נוסף, עוד בחינה של שלום, זה להתפלל על עם ישראל. זה, תמיד צריך לזכור, גם אלה שעושים שטויות וגם אלה שחיים בטעויות, מסכנים, יותר לרחם מאשר להקפיד. כי אין מה להקפיד בדור שלנו. בדור שלנו על מי יש להקפיד? מישהו שעושה דברים לא בסדר, הוא בכלל מבין מה הוא עושה. יש אחוז קטן שהם כנראה, לא יודע, לא שייכים בדיוק לעם ישראל, כנראה שזה השורש של הדבר. או גם אם יש כן יהודים שממש מתנהגים בקיצוניות לא בסדר, זה קליפת הערב רב שהתגברה בהם. אבל הנשמה הקדושה היא אומללה, היא שבויה באותו מקום. לכן צריך להתפלל על עם, צריך להתפלל על עם ישראל. ואחד התפילות, היום ראיתי, דבר שפעם דיברנו עליו, אבל היום ראיתי זה שפעם נוספת, אבני שכר בענייני פסח הוא מקשה קושייה. אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אחרי חטא העגל, ערף ממני ואכלם, הוא רוצה להשמיד חס ושלום את עם ישראל. אז התפילה, משה רבנו ידוע, התפלל 40 יום על עם ישראל, אבל מה היה התפילה הראשונה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא? פרשת כי תישא, ובא, למה השם יחרה אפך בעמך ישראל, אשר הוצאת בכוחך הגדול וביד חזקה מארץ מצרים. אז אומר רבני שכר, אני לא הבנתי את התפילה של משה רבנו. מה אומר? למה תיחס על עם ישראל שעשו עגל, עבודה זרה בהר סיני, שאתה הוצאת אותם בכוח גדול ביד חזקה, בניסים ובנפלאות? אומר רבני שכר, לכאורה מה, הוא ממליץ פה טוב על עם ישראל? הוא מעורר את הדין על עם ישראל. ועוד גם שהקדוש ברוך הוא עשה כאלה ניסים וכאלה נפלאות לעם ישראל, עוד עשו עבודה זרה. אז הוא אומר, לכאורה הוא עורר הקפדה על עם ישראל, לא עורר את הדין על עם ישראל. אז אומר, רבני שכר, הדבר נפלא, הוא אומר, מצאתי זוהר קדוש, זה בפרשת וירא, הזוהר נמצא, וכתוב שם, אמר רבי יהודה, אמר רבי יוסי. רבי יהודה ורבי יוסי, שניהם אומרים איזשהו דיבור. אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר, הם אומרים את זה על משהו שאנחנו אומרים בהגדה, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר. אז שם כתוב בזוהר, למה, הזוהר שואל, למה באמת הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים שיוציאו את עם ישראל ממצרים? היו הרבה ניסים לעם ישראל, מלאכים יכולים לעשות ניסים, אין להם בעיה. מלאך יכול לבוא לתת שתי סתירות לפרו, ופרו יתבטל, הוא יקנה אליו. מלאך יותר חזק מפרו. אז למה הקדוש ברוך הוא באמת לא השתמש? בסיסרא, שסיסרא היה, שיש אומרים שזה היו מיליונים, מיליונים של חיילים של סיסרא צרו על ירושלים, אז הקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים, עשו נס לעם ישראל. לא סיסרא, בסנחריב, במלחמת סנחריב. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס על ידי מלאכים. אז למה פה, זה השאלה של הזוהר. למה הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים לגאול את עם ישראל? אז שם אומר רבי יוסי, דבר נפלא מאוד. אמר רבי יוסי, הקדוש ברוך הוא אמר, המלאכים שלי קדושים וטהורים. לא מתאים לי לשלוח את המלאכים, שהם משרתי עליון, לשלוח אותם למקום כל כך תמה ומקולקל ומושחת כמו מצרים. ככה אומר הזוהר הקדוש. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, אני אגל אותם. לא מתאים שהמלאכים שלי ירדו לארץ מצרים. אומר הבני שכר כך, אחרי שראיתי את הזוהר הזה, הבנתי מה אמר משה רבנו, לקדוש ברוך הוא. מה משה רבנו אמר? למה יחרה אבך, אשר רצית אתה
בכוחך הגדול וביד חזקה. אתה הוצאת אותם לבד. ולמה הוצאת אותם לבד? משה הזכיר לקדוש ברוך הוא. ולמה הוצאת אותם לבד? כי אמרת, לא מתאים למלאכים שמשרתי עליון שירדו למקום כל כזה מושחת ומקולקל. אבל את הבנים שלך, שזה עם ישראל, זה הבנים שלך, אתה לא שלחת לשם, אתה הולדת אותם שם. ומה אתה מצפה? אחרי שהולדת אותם שם, אתה מצפה שברגע אחד יהיו קדושים וטהורים? הרי הקליפה הזאת עדיין רודפת אותם. ובשגגה עשו את זה. אומר הבני יששכר, הוא מיד מחה להם. ומיד הקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל. אז כשראינו את הבני יששכר, אמרנו שכמה אפשר להגיד את זה בדור שלנו, את הלימוד זכות הזה. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, עושים שטויות, נכון, אבל להגיד לקדוש ברוך הוא, מי גילה את האינטרנט בעולם? מי הוריד את המדיה לעולם? עכשיו, מה נגיד? פלוני בארצות הברית, איזה מתכנת מחשבים, הוריד את זה לעולם? בסדר, זה ירד על דרכו, על ידו. דרכו זה ירד, אבל אחרי הכל, מי הוריד את זה לעולם? אם בורא עולם לא היה מחליט להוריד את זה לעולם, אף אחד לא יכול היה בכלל אפילו לחלום על שיש כזה. אפילו אני לא חושב שאפילו במדע הבדיוני חשבו על כאלה דברים, לפני שהיה את כל זה. אז להגיד לקדוש ברוך הוא, בסדר, יש לך חשבונות שלך, אתה יודע מה אתה עושה, אבל תבין את עם ישראל. הבני יששכר אומר, ברגע שאומרים את זה על עם ישראל, מיד הקדוש ברוך הוא מוחל. ככה הלשון של הבני יששכר. הוא מיד נענה בתפילתו. אז לבקש שלום בין ישראל, אחד הפעולות, אמרנו, בפרטיות זה תמיד לברוח ממחלוקות. תמיד צריך לדעת. בוא נגיד ככה, ברוב המקרים עדיף לוותר. רוב הדשון המקרים לוותר. בפרט שזה לא פוגע ברוחניות. אם זה פוגע בכל מיני בחינות, בכבוד שלי, במעמד שלי וכן הלאה, זה לוותר. אם זה לא פוגע ברוחניות, תמיד לוותר. אז זה צד אחד לבקש שלום. הצד השני לבקש שלום זה להתפלל על עם ישראל. תמיד לחפש איך ללמד זכות על עם ישראל. להסתכל על עם ישראל בעין טובה. אז זה רבנו אומר, זה הדבר הראשון, שיש שלום בין ישראל. אחר כך רבנו אומר, ויש עוד בחינה של שלום, שיש שלום לכל אדם במידותיו. דיינו, שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו. פה זה צריך להבין, מה רבנו מתכוון? מה זה לא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו? איזה חילוק? מה זאת אומרת? שרבנו אומר, לרובן אל תרביץ ולשימון כן תרביץ, זאת, שלא יהיה את החילוק הזה? מה רבנו מתכוון? פה. מתאים לכל אחד. פה רבנו אומר שכל אדם כלפי עצמו במאורתיו ובמידתיו שלו עצמו לא יהיה מחולק. אבל באמת רבנו מיד מסביר שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו בין בעיקו, תמיד ימצא בו השם יתברך, היינו בשם מעלל דבר והאלוקים מעלל דבר. רבנו אומר, מה זה שלום פנימי? זה יסוד מאוד גדול מה שרבנו אומר פה. מה זה שלום פנימי? בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. מה הכוונה? השם זה הנהגת הרחמים, אלוקים זה מידת הדין. וכשיש אלינו הנהגה של רחמים, אז אנחנו שמחים, מאושרים, מודים לקדוש ברוך הוא. אבל השלמות של העבודה הזאת זה באלוקים מעלל דבר. שיש, בעזרת השם שלא יהיה יותר אף פעם. אבל אנחנו מדברים מה שהיה, אנחנו עכשיו מדברים על היסטוריה, כי לא יהיה בעזרת השם יהיה רק רחמים, אבל מה שהיה בהיסטוריה, זה שבאלוקים מעלל דבר, שיש צמצום, הסתרה לאדם, שמה באלוקים מעלל דבר. זאת אומרת, להודות לקדוש ברוך הוא, להגיע למדרגה, זה השלום השלם של האדם בתוכו. שאדם יגיע לשלמות כזאת, שגם בצמצום ובדין ובהסתרה, להגיד לקדוש ברוך הוא גם תודה. כמובן שזה מדרגה מאוד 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 שלמה. זה צריך לדעת. אנחנו עדיין כולנו רחוקים מהמדרגה הזאת מאוד, מהמדרגה הזאת. אבל אנחנו אומרים, לומדים את התורה הזאת כתמרור בדרך. תמרור בדרך. למעשה, עיקר העבודה של בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר, זה לא להקפיד על שום דבר. זה העבודה. לא על בני אדם, שעושים לי מה שלא תמיד מתנהגים איתנו בסדר, לא תמיד מכבדים אותנו לפי הכבוד שבאמת מגיע לנו. אחרי הכל אנחנו בני מלכים, אנחנו יהודים, צריך לכבד אותנו. אז לא תמיד יודעים, שוכחים את זה לפעמים, לא מתנהגים אלינו בסדר. והעבודה שלנו זה לא להקפיד על בני אדם. דבר נוסף,
זה לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא. לא, השבת חילקו תפילה של הרב, אז הרב אמר לא להקפיד על שום דבר ולא להקפיד על הרב שלך שעושה לך צרות. ככה הוא כתב שבת. ושהזכה שלא להקפיד על מורי ורבי שעושה לי מה שעושה לי. ובאמת למה? כי כל דין והסתרה וצמצום שיש על האדם, אנחנו עכשיו אומרים, מדגישים, כולנו רחוקים בלב מהמדרגה הזאת מאוד, אבל אנחנו שואפים להתפלל לזה, שנזכה, שנדע לפחות את הכיוון האמיתי. הכיוון האמיתי זה לזכות לא להקפיד על שום דבר בעולם, וזה עבודה של הרבה הרבה שנים. שבוע שעבר ראיתי דבר נפלא. רבנו ארי כותב בספר קדוש מאוד, ספר הייחודים, ככה זה נקרא, שער הייחודים, זה הסודות הכי גדולים שהוא גילה. אז הוא כותב בהתחלה מה התנאים שאדם יזכה להשגת התורה. עכשיו, כשאנחנו אומרים השגת התורה, שנזכה ללמוד תורה באהבה, זה בשבילנו, שאחד עם הרבה, אחד עם עמית, יותר עמוק, פחות עמוק, אבל מה שאנחנו לומדים, שנזכה לאהוב את מה שאנחנו לומדים, כי זה הכי גבוה זה שאדם הוא מרגיש אהבה ונעימות עם מה שהוא לומד. זה השלמות, שאדם מרגיש את זה. אז הוא שואל, מה צריך האדם לזכות כדי להשיג זה? אז הוא אומר, דבר ראשון, אל תרצה להיות מכובד ומפורסם וכן הלאה. עדיין לברוח מהכבוד מאוד. דבר שני, זה להתרחק מתאוות של העולם הזה. הוא אומר וככה, והעיקר שלא יקפיד. הדבר הכי קשה הוא אומר, העיקר שלא יקפיד. הוא אומר, ולא להקפיד על החברים, לא להקפיד על האנשים, והכי הכי, ככה אומר, ככה לשון של רבנו ארי, והכי הרבה שלא יקפיד על אשתו, גם שהוא צודק. ככה הוא כותב. זאת, למעשה, זה, העבודה הזאת, העבודה הזאת של לא להקפיד, זה עבודה, צריך לדעת, זה אחד העבודות הכי הכי גבוהות. כשרבנו חזר, זה כתוב בשיחות הר"ן, כשרבנו חזר מארץ ישראל, ידעו שהוא השיג השגות מאוד מאוד גבוהות, רבנו. עד כדי כך שרבנו אמר, כל התורה שלימדתי קודם לכן, זה פסולת ביחס לתורה של אחרי הנסיעה לארץ ישראל. ושאלו אותו, רצו לקבל ממנו כמה דברים, מה הוא השיג. הרבנו לא רצה כמובן לגלות, אבל דבר אחד הוא כן אמר. הוא אמר, השגתי ערך אפיים, ומהי מדרגת ערך אפיים? אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה השלמות של הצדיק שהעיד עליו שבינו עובד משיח אין חילוק, והוא זכה ליחידה דיחידה, אז הוא אומר, מה זה יחידה דיחידה? לא להקפיד על שום דבר בעולם. אז זה מה שרבנו אומר, בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר, ואנחנו צריכים לדעת, כל הזמן מעמידים אותנו בניסיונות. מעמידים אותנו בניסיונות, ובעיקר בעיקר, מי מעמיד אותנו בניסיונות? בורא עולם מעמיד אותנו בניסיונות. שלא הולך טוב, שיש כל מיני בעיות, מתעוררות, צריך מאוד מאוד להתחזק. נגיד פה משהו, זה נקודה. באמת, לפי הטבע שלנו, אנחנו לא יכולים להגיע לכאלה עבודות. זאת אומרת, האדם שיהיה יקבל הכל באהבה, זה לא המציאות שלנו. עכשיו, זה באמת לא המציאות שלנו. אז מה רבנו אומר פה? זה לא המציאות. אז מה רבנו אומר פה? לרצות. בדיוק, לרצות. כי אם אדם רוצה, הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה במתנה. זה הנקודה. כי באמת, אף אחד לא יכול להתגבר על התוואים שלו. אבל אם אדם רוצה את המדרגה הזאת, אז משמיים נותנים לו, נותנים לו את זה במתנה. כי היום, באופן כללי, ההנהגה שלנו היום זה נקרא הנהגה בלתי אפשרית. זאת אומרת, מעבירים את כלל עם ישראל, וגם כל אחד מאיתנו באופן פרטי, מעברים כאלה שכל אחד שהתבונן, כל אחד מאיתנו קצת מכיר את עצמו. לא הרבה, אבל קצת מכירים את עצמנו. רואים, עוברים ניסיונות שזה לא שייך לנו. זה מעל הכוחות שלנו ומעל היכולות שלנו. אם אדם רוצה, אז גם הקדוש ברוך הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו ניסיונות בלתי אפשריים, הוא גם עושה לנו ניסים בלתי אפשריים. הוא נותן לנו להחזיק מעמד. ולא רק זה, שמעתי יהודי מאוד, תלמיד חכם מאוד חשוב, הוא אמר, ובאמת, אם אדם הולך עם המחשבה של אמונה ועם הרצון, אז כל מה שעובר עלינו היום, הכל רק יתהפך לטובה ולעליות. ולמעשה,
זה החתם סופר כותב את זה, הרבי מסלונים, בספר שנקרא נתיבות שלום, הוא מביא את החתם סופר הזה. הוא אומר, מה שהדור שלנו עובר, ככה, זה החתם סופר. החתם סופר כתב את זה על הדור שלנו. הוא ראה, ידע מה שנעבור. הוא אומר, אם אדם יקבל את זה באהבה, הוא מתקן את כל הגלגולים שלו, עד חטא אדם הראשון, כולל השעות שלו בחטא אדם הראשון. זה... אז הרב אמר, לפני כמה שבועות, הרב אמר דבר נורא, אומר, שהוא הביא את זה על רבי יוסף קארו, יש ספר שנקרא מגיד מישרים, זה שיחות של רבי יוסף קארו, בא לשולחן ארוך, שמגיד התגלה לו משמיים, והוא כתב את השיחות האלה, רבי יוסף קארו. ושם מתבררים כמה דברים על העבודה הפרטית והאישית שלו, שלא יודעים את זה. אחד הדברים, הוא התפלל הרבה שהוא יזכה למות על קידוש השם, רבי יוסף קארו. והמגיד אמר לו, דע שתפילתך התקבלה בשמיים ואתה תזכה למות על קידוש השם. ולמה הוא ביקש את זה? היה לו חבר טוב שהרגו אותו על קידוש השם, רבי שלמה מולכו. אז הוא רצה גם כן, הוא רצה גם כן למות על קידוש השם, רבי יוסף קארו. אז המגיד אמר לו, בשמיים קיבלו את תפילתך ואתה תמות על קידוש השם. אז הרב אמר, אבל אנחנו יודעים שהוא לא מת על קידוש השם. אז מה, המלאך אמר לו דבר לא אמיתי? קושייה, לכאורה מהמגיד. אז הרב אמר דבר נורא. אז מה, שרבי יוסף קארו עבר איסורי נפש כאלה שהם שקולים כנגד מיטה על קידוש השם. ואומר, וזה איך אתה מספר אומר, שבדור שלנו, אם אדם נשאר יהודי, ואומר לבורא עולם, אני לא מבין מה הולך, אבל אני מאמין שאתה יודע, אתה יודע מה הולך פה, והכל לטובה, אז הוא מתקן את כל הגלגולים עד חטא אדם הראשון, בנקודה הזאת. זה דבר נורא, הדבר הזה. ומתעוררות קושיות ושאלות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ברוך השם. לכל אחד יש מחברת של קושיות, יש כאלה שיש להם כבר קלסטרים ובצדק, יש להם קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בפרט הקושיות הקשות זה שיש ירידות רוחניות. ואי אפשר להבין את זה, רק להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע ואתה כן יודע. צריך לדעת את זה. הקדוש ברוך הוא לא מחשבותיי מחשבותיכם. איוב, בספר איוב כתוב שאיוב הקשה קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה זה, אולי התבלבלת בין איוב לאויב? ככה הוא אמר לו. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? איפה היית ביוסדי ארץ? את תדע עת יעלים ללדת? מה, אז הגמרא מסבירה, מה זה עת יעלים ללדת? שהיעלה, זו חיה דומה לאיילה ולצבי. אז מהמשפחה, שהיא צריכה ללדת, יש לה כאבים נוראים בלידה. אז כתוב שהיא עולה לאחד הערים הגבוהים, והיא רוצה שהוולד ייפול למטה וימות, מרוב הצער שלה. אז ברגע שהוולד יוצא של היעלה, עובר נשר, ומקבל את הוולד, עושה איתו סיבוב ומחזיר את זה מחזיר אותו לאמא שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאיוב, התבלבלתי בין איוב לאויב, הידעת את יעלים ללדת, שהיעלה צריכה ללדת, אז אני מביא לשם הנשר שיקבל את הוולד. אז אתה חושב שהתבלבלתי בין איוב ואיפה היית ביוסדי ארץ? אז כתוב, בספרי המקובלים כתוב, שנמשך כל המאורעות של כל יהודי באופן פרטי, נמשך משורש שורש שורש הבריאה. מהאור אינסוף ממלא כל המציאות, נמשך מה שעובר על כל יהודי. בהשגחה פרטית מדויקת מאוד. ובאמת אנחנו לא יכולים להבין את הדברים האלה, רק מה כן אנחנו יכולים לעשות? מה העבודה שלנו? לדעת שבורא עולם תמיד מנהיג אותנו, תמיד מנהיג אותנו לטובה. לפני כמה חודשים הזכרנו איזה נקודה, שאיפה הכי קשה לאדם לקבל שהכל לטובה? איפה שאדם עושה טעויות. טעויות ברוחניות, איפה שאדם נכשל, טועה. אז כתוב על ראובן, כתוב על ראובן, שראובן בלבל יצועי אביו, ולכן הוא איבד את הבכורה כידוע, ולא רק זה, היה שם קלקול גדול מאוד, בגלל שהוא בלבל יצועי אביו, הוא הביא את המיטה של אביו, מהאוהל של בלעה, לאוהל של לאה. אז בגלל זה, שתי נשמות, בלעה הייתה צריכה להתעבר באותו לילה משתי נשמות, והיא לא יכלה להתעבר מהם. אז הם עברו ליוסף. זה מנשה ואפרים, הם בעצם הבנים של יעקב היו צריכים להיות בשורש. אז כתוב בספרים הקדושים שזה עשה פגם גדול מאוד הבחינה הזאת. למה? כי השבטים היו כנגד המרכבה. ואם היו 14 שבטים, כפשוטו היו נולדים מיעקב,
אף על פי שאחר כך יעקב החשיב אותם כשבטים, אבל אחרי הכל הם כבר לא נולדו מיעקב, אז התיקון היה הרבה הרבה יותר גבוה ורוחני אם הם היו נולדים מיעקב אבינו, מנשה ואפרים. עכשיו, ראובן, מיד אחרי שהוא עשה את זה, ראובן ראה כל מה שהוא עשה. הוא ראה איזה, לכן כתוב במדרש, ראובן בסקו ובית העניתו. עשה תעניות וצומות וחרטות, עד שכתוב במדרש, מדרש רבה, ראובן פתח בתשובה תחילה. מה זה הכוונה פתח בתשובה תחילה? בפשטות, הבינו שהכוונה שהוא הבעל תשובה הראשון. אבל זה לא נכון. אדם הראשון חזר בתשובה, קין חזר בתשובה, תרח, אביו של אברהם, אבינו חזר בתשובה. אז ראובן הוא לא הבעל תשובה הראשון בעולם. אז מה הכוונה פתח בתשובה תחילה? הכתוב שראובן פתח בתשובה, הכוונה הגיע עד לשורש שער התשובה העליון ביותר. מה שאף אדם לא הגיע לכזה מקום גבוה בתשובה. מה הכוונה? מה זה לפתוח את שער התשובה? מה הכוונה? מה זה השורש העליון ביותר של התשובה? אז אומר רבנו ארי דבר נורא, שראובן עשה תשובה והתחרט, איבד את הבכורה, קיבל על עצמו תשובה עצומה, ואחר כך גילו לו למה הוא בכלל קרה, מה קרה שהוא עשה את הטעות הזאת, למה הוא עשה את הטעות הזאת, למה הוא עשה את הטעות הזאת. אומר רבנו ארי, מכיוון שיעקב היה עם לאה כשהיא התעברה מראובן, אבל הוא לא ידע, זה היה בלילה הראשון, הוא לא ידע שהוא עם לאה, עם מי הוא חשב שהוא נמצא? חשב שהיא עם רחל. אז בגלל הטעות הזאת של יעקב, משם נמשכה הטעות של ראובן, אומר רבנו ארי. אז למעשה, מה ראובן ראה? שבעצם הוא היה אנוס בזה. אחרי שהוא עשה הרבה תשובה, גילו לו, היית אנוס בכלל בכל המקרה הזה. ואז הוא התבונן. ולמה יעקב טעה בטעות הזאת? אחי יעקב, קודש הקודשים של כל הדמותו חקוקה על הכיסא הכבוד. מה יש לו עכשיו לעשות כזאת טעות? ודאי שזה הייתה טעות ולא מכוון. כי הוא לא ידע שהוא נמצא עם לאה, הוא חשב שהוא נמצא עם רחל, יעקב. עכשיו באמת איך קרה כזאת טעות? למה זה קרה הטעות הזאת? אנחנו יודעים, כי לבן בלבל. הוא אמר לו, אני אתן לך את רחל, הוא בעצם נתן לו את לאה. ויעקב לא ידע את זה. אז מזה, עכשיו לבן עצמו הוא גוי. גוי, אז מי זה לבן בעצם? זאת אומרת, מי מניע פה את כל המהלך הזה? הלובן העליון, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא הניע את כל המהלך הזה. אז ראובן רואה, אני כבר כמה שנים יושב בתשובה, בתענית, וכמה חרטה וכמה צער היה לי, איבדתי את הבכורה, ומה קרה לי בגלל שעשיתי את הטעות הזו. עכשיו אני רואה, בורא עולם, הייתי אנוס פה, בגלל אבא, וגם אבא היה אנוס. ואם אבא היה אנוס, אז מי בעצם יצר את כל ההשתלשלות הזאת? אתה. זה פתח בתשובה תחילה. זה נקרא פתח בתשובה תחילה. אז אחרי שהוא ראה את כל זה, יש לו על מה לעשות תשובה לראובן? ודאי. שהוא חשב שהוא צריך לעשות תשובה. בסדר, אבל זה נכון, זה תשובה על תשובה. בסדר, הוא לא יודע. לכתחילה הוא לא יודע, הוא לא טעה בזה, הוא צריך באמת לעשות תשובה. הוא לא ידע לכתחילה את כל המהלך הזה. עבר זמן עד שהוא, אנחנו לא יודעים כמה זמן, אבל עבר זמן. אז הוא עשה תשובה על זה שלא להקפיד על הקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את כל זה? וזה נקרא פתח בתשובה תחילה. השורש של התשובה זה לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה את כל ההנהגה הזאת? ברגע שאדם עושה את לא מקפיד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא תשובה עילה. זה הבחינה של תשובה עילה. ובאמת יש בזה סוד גדול, שזה מגיע עד חטא אדם הראשון. הבחינה הזאת מגיעה עד חטא אדם הראשון. ואנחנו לא יודעים לתקן את חטא אדם הראשון. אנחנו לא יודעים כלום. מה אנחנו מבינים בחטא אדם הראשון? אפשר ללמוד קצת בספרים, כן, אפשר ללמוד, אבל ודאי שאין לנו איזשהו זיכרון, הבנה, השגה בחטא אדם הראשון. כשאדם לא מקפיד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אז הוא מתקן עד חטא אדם הראשון. לכן, כמדומני שזה כתוב, אני לא זוכר אם זה כתוב בזוהר או בכתבי הארי, נדמה לי שבכתבי הארי, אבל כתוב ככה, איוב עבר ייסורים נוראים. אם איוב לא היה מקשה על הקדוש ברוך הוא את הקושיות, הוא היה במדרגת אברהם אבינו ואפילו יותר. כך כתוב. בגלל שהוא הקשה קושיות, הוא כבר לא יכול להיות במדרגה הזאת. הוא היה צריך להיות חלק מתיקון האבות בעולם. אז זה מה שרבנו אומר, שלמצוא את הקדוש ברוך הוא, תמיד, בבחינת בשם הלל דבר, באלוקים הלל דבר, זה בעיקר זה
על ידי שאנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, ואיך אפשר בכלל להגיע לבחינה הזאת? ועל ידי מה ימצא השם יתברך בין בטיבו בין ביקו? על ידי התורה הנקראת שלום, כמו שכתוב, כל נתיבותיה שלום, ועל ידי צדיקים שנקראים גם ברית שלום. ומחמת זה יכול לאהוב את השלום בכל מקום, הן ויכול להיות שלום בין ישראל ולאהוב את זה, זה את זה. פה, בפשטות, מה שרבנו אומר פה, הפשט של הדברים, יש פה יסודות עצומים ונוראים, מה שרבנו אומר. רבנו אומר שקודם כל צריך לדעת, ללכת באיזשהו נתיב אמיתי בחיים, זה על ידי התורה והצדיקים. ברגע שאדם לא מחובר עם התורה ועם הצדיקים, אז החיים שלו זה שקר. זה צריך לדעת. לכן, שומעים כל מיני דעות בעולם, כל מיני רעיונות, כל מיני מחשבות, סברות, זה רפורמה משפטית. לא צריך להיות, אני אומר את זה קצת בבדיחותה. אבל זה, אם זה קשור לתורה ולצדיקים, אז יש אז אפשר לבדוק שזה אמת. ברגע שזה לא קשור לתורה ולצדיקים, אין שום אמת. זאת אומרת, כל רעיון, כל דעה שיש בעולם, זה לא, בלי התורה, זה ודאי שזה דמיון. זה מדמה, מהבחינה הזאת. זה רבנו אומר בפשטות. קצת יותר לעומק של הדבר, להבין, ככל שאדם זוכה, כל אחד לפי בחינתו, בלימוד התורה ובהתקשרות עם הצדיקים, אדם מתחיל להבין באמת מה קורה. כי העולם, החיים זה חידה. זה, אי אפשר להבין מה קורה פה. אז זה חידה שלמעשה כל הדורות, כולם רוצים לפענח את זה. זה כל הדתות, כל הכיתות, כל הפילוסופיה, כל החכמים בכל העולם. תמיד רצו להבין בעצם מה סוד החיים, מה נעשה פה, מה נעשה בעולם הזה. אז מה שרבנו אומר, וזה כתוב הרבה ספרים קדושים, אם אדם רוצה להבין לקבל איזשהו, להתחיל לפתור את החידה של המציאות שלנו, צריך לדעת. זה מה שרבנו אומר. זה רק על ידי התורה והצדיקים. והתורה היא בבחינת כללות, והצדיקים מורידים לנו את השכל של התורה אל המציאות שבה אנחנו נמצאים. זאת אומרת, בתורה יש את כל החוכמות, לא של כל העולם, של כל הדורות ולנצח נצחים. זה בעזרת השם עוד בערך 20,000 שנה, אנחנו נשב ונלמד תורה, נלמד ליקוטי מוהר"ן, נלמד סיפורי מעשיות. כמובן שזה יהיו לימודים אחרים לגמרי. אבל למעשה, כל חוכמת הבריאה, הקדוש ברוך הוא ילביש אותה בתוך התורה. זה בעצם כל חוכמת הבריאה. אמרנו פעם, באלף השביעית יהיה 1,000 שנה של סדר לימודים על הסוד של האות א', אחר כך באלף השמינית את הסוד של האות ב', אחר כך באלף העשירית הסוד של האות ג', אז כבר אנחנו מסודרים ל-22,000 שנה, כבר יש לנו מה לעשות, 22,000 שנה, 22 אותיות, רק עוד 5 שנים של האותיות הסופיות, המנצפח, ואז אחרי שנלמד את זה נוכל להיכנס למטיפתא דרקיא, זה הכל יהיה כיתה מכינה. הרמח"ל, הלשם ועוד צדיקים אומרים שאנחנו לא יכולים להבין מה בעצם מונח בתוך התורה, שמונח פה בעצם חיות, אור, שמחה, קדושה, תענוג, לכמה זמן? למיליארד שנה? אין סוף זמן, זה נצחי, אי אפשר להבין, אין לנו אפשרות אפילו לחשוב על את הדבר הזה. איך יש את כל זה, וכל זה נמצא בתוך התורה. אז בתוך התורה, עכשיו נראה קצת יותר למטה, בתוך התורה יש אין סוף חוכמה. איך אנחנו יודעים מה התורה ששייכת לנו ללמוד? וגם בזה יש בחינות שונות, שהחשוב ביותר זה ללמוד את התורה שמועילה לנו בחיים היומיומיים, נותנת לנו עצות ביום יום. וזה העניין של הצדיקים. הצדיקים מורידים את החוכמה, מורידים את החוכמה האינסופית, הלכה למעשה, לכל דור ודור, ולא רק לכל דור ודור, לכל אדם ואדם. ולא רק לכל אדם ואדם, אלא כל יום ויום, כי מה שאדם צריך להשיג ביום ראשון, או לדעת איזה עצה, יכול להיות שביום שני זה כבר לא שייך. זאת אומרת, אולי זה ישייך עוד כמה ימים, אבל יום שני זה עבודה אחרת לגמרי. כי כל הזמן משתנים הצירופים וההנהגה. על ידי הצדיקים, הם מגלים לנו את התורה ששייכת אלינו, ובעיקר את העצות ששייכות, מה עכשיו עושים, מה העבודה עכשיו, איך אני צריך להתמודד. וזה כל הזמן משתנה, זה מה שרבנו ארי כותב, שכל רבע שעה משתנה צירוף אחר בהנהגה.
בעולם. לדעת את זה, זה בעצם להוריד את התורה מהחוכמה האינסופית שלה להבנה פרטית לכל אחד ואחד, זה נקרא סוד העיבור. זה מה שכתוב, והיא כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זה הולך על, על הדבר הזה, כי מהו סוד העיבור? בכללות, מהו סוד העיבור? לדעת לתאם בין שנת החמה לשנת הלבנה. הידוע שהישמעאלים הם מונים את כל השנה שלהם לפי הלבנה. הנוצרים מונים את השנה שלהם לפי החמה. מה עם ישראל? איך עם ישראל? באמצע, אנחנו מתחשבים בשתי הבחינות האלה, וזה זה אחד מהמקצועות והחוכמות הכי קשות. לעשות את ההתאמה הזאת זה אחד מהדברים הקשים ביותר. צריך לדעת דיוקים של חלקי השנייה כדי לעשות את זה בצורה נכונה. יש בזה סוגיות. ברמב״ם, זה בהלכות קידוש החודש, זה מהסוגיות הכי קשות ברמב״ם. כמדומני אפילו הכי קשות ברמב״ם. סוגיות קדוש החודש. שם אפשר לראות, לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. שהעמים לא ידעו שום דבר מכל החוכמה הזאת, אז בגמרא, תנאים, המוראים, באמת זה גם היה קודם, אבל עוד מה שכתוב, בזמן התנאים והמוראים, הם עשו חשבונות במשך השנה ובעיבור ובהתאמה עד חלקי השנייה. או שהיה להם מחשב סמוי, שאף אחד לא יודע ממנו, אני מאמין שהיה להם מחשב סמוי. אתם יודעים איפה הוא היה? בראש שלהם. בראש שלהם. הלל נסיעה. זה לא הלל הזקן. הוא תיקן את כל הלוח שנה עד שיבוא משיח צדקנו. עד סוף ה-6,000 שנה. היום צריך תוכנת מחשבים מאוד מאוד מורכבת. מה? הלל הזקן עשה? לא. הלל נסיעה. הוא היה 6 דורות אחרי, בן אחרי בן של הלל הזקן. הבן אחרי בן? הוא נקרא על שמו, כן. הוא היה דור רביעי שלישי של רבי יהודה הנשיא. ורבי יהודה הנשיא בעצמו היה דור רביעי של מהלל. זה השושלת הזאת. אבל רואים שם חשבונות מאוד מאוד פילאים. פילאים... החוכמה שהיה לעם ישראל בחוכמת השמיים היא מאוד פלאית. נגיד, אם הזכרנו את זה, נגיד איזה נקודה אחת בדבר הזה. היום המדע יודע שאחת ל-70 בערך, 74 שנה, יש כוכב שמופיע בתוך המערכת שמש שלנו, ואף אחד בעולם לא יודע מאיפה הוא מגיע, איך הוא מגיע. והפלא הכי גדול זה הדיוק שלו. הוא מדויק עד זה. הכוכב הזה לא שייך למערכת השמש שלנו, הוא בא מהחלל, ואיזשהו מקום ביקום, אף אחד לא יודע מאיפה הוא מגיע. עכשיו הוא מגיע, פעם היה עכשיו הכוכב, אחרי 74 שנה, הוא מגיע. הפעם השלישית, 74 שנה וחצי שנה. זאת אומרת 74 וחצי שנים. ואז הוא עולה, כל שנה, כל פעם שהוא מגיע, הוא עולה בחצי שנה, הוא מגיע ל-77 שנה, מה קורה שהוא מגיע ל-77 שנה? הוא חוזר בחזרה. זה דבר פלאי. עכשיו, גם שהוא מופיע, רואים אותו בשמיים, רואים אותו מאוד ברור בשמיים. פעם האחרונה זה היה, כמדומני, ב-1986, זה בערך קרוב ל-40 שנה. זה בערך עוד 34 שנים הוא צריך להופיע הכוכב הזה. עכשיו, הכוכב הזה זה יקרא כוכב שביט. הוא דבר פילי. המציאות שלו היא פילית. אף אחד לא יודע. על זה כתוב בגמרא, במסכת ברכות, אמר שמואל, נהירים לי שבילי דרקיה כשבילים דנהרדה. זה היה המקום שהיה גר. אני מכיר את השבילים ברקיה, כמו שאני מכיר את השבילים פה בעיר שלי, וכוכב שביט איני יודע מהו. ככה אומר, על זה, על הכוכב הזה, אומר, איני יודע מהו. אז כתוב במפרשים, ראיתי במפרשים, אומרים, שלא שהוא לא ידע בכלל. היה בזה איזה סוד שהוא לא ידע, אבל הוא ידע בזה כן הרבה דברים. אבל כל פעמים, לא סיפרנו את זה. כתוב, יש מעשה בגמרא, במסכת תוריות, שרבי יהושע ורבן גמליאל פעם הפליגו בספינה, וזה היה צריך להיות 3 או 4 ימים, אז הם לקחו בדיוק אוכל ל-4 ימים. פתאום זה התארך. הנסיעה התארכה. אז רבן גמליאל אמר, מה נעשה? לא הבאנו אוכל מספיק. הוציא רבי יהושע אוכל ואמר, אני הבאתי. אז אמר לו, למה הבאת? הוא אומר, אני ידעתי
הנסיעה תתארך. הוא אומר לו, מאיפה ידעת? הוא אמר לו, ככה כתוב בגמרא, הוא אומר, אחת לכ-70 שנה מופיע כוכב בשמיים שמטה את כל הספנים. עכשיו, אני יודע שזה עכשיו הוא מופיע, הוא יטעה את כל הספנים בנסיעה שלהם. מה רבי יהושע ידע? את כוכב שביט, הוא ידע בדיוק מתי הוא צריך להגיע. צריך לדעת שבמדע זה רק לפני בערך כ-200 שנה ידעו בכלל להגיד על הכוכב הזה. בדרך אגב, הוא כל פעם מופיע קצת אחרת. והיה לפני כ-80 שנה, לא בפעם האחרונה, בפעם שלפני האחרונה, אז יותר, ב-100 שנה, יש צילומים שזה, זה פלא. חצי שנה, הכוכב הזה היה פס אור בכל הרקיע, כל לילה, חצי שנה. זה היה מראה מדהים, כי כבר היה, יש כבר צילומים מהדבר הזה. ולמה פס אור? זה כוכב, אז איך פס אור? הוא נע. הוא נע במהירות, אז הוא משאיר אחריו שובל, כמו מטוס סילון. וזה, כל הרקיע, חצי שנה, היה פס אור בשמיים. אין סוף סודות היה הדבר הזה. אבל כל זה, זה עדיין לדעת את חיצוניות סוד העיבור. זה לא פנימיות סוד העיבור. פנימיות סוד העיבור זה הרבה הרבה יותר גבוה מהחיצוניות של סוד העיבור. מה הפנימיות? לדעת לתאם בין החמה ללבנה. בין שנת החמה לשנת הלבנה. החמה זה אור התורה. הלבנה זה השכינה, זה נשמות ישראל. העבודה הכי גדולה של הצדיקים זה לדעת להאיר את אור התורה, את אור החמה לנשמות ישראל בצורה מדויקת. סוד העיבור זה לדעת, זה מה שרבנו אומר פה, שהתורה, שהעיקר זה לדעת את האמת, זה על ידי התורה והצדיקים. שהצדיקים מגלים איזה חלק ואיזה נושא ואיזה נקודה של התורה שייכת לדור הזה, לאדם הזה וכן הלאה. זה נקרא סוד העיבור. זה ההתאמה בין החמה ללבנה. כשלא יודעים את זה, אז אפשר להגיד, אפשר להגיד הרבה דברי תורה, אבל זה לא שייך לאדם. אז בסדר, הוא מתפעל, הוא נהנה, ברוך השם, אולי גם יש לו מצווה של תלמוד תורה, אבל העיקר חסר, כי אדם לא יודע מה לעשות עם הדברי תורה. להתאים בין ההבנה, החוכמה של התורה, למצב של האדם, זה נקרא סוד העיבור. לכן רבנו אומר שחייבים, שהאדם מקבל דעת אמיתית, ודעת אמיתית זה דעת של שלום, רק על ידי התורה והצדיקים. ואז רבנו אומר, וצריך לדעת שמלוא כל הארץ כבודו, והוא ממלא כל אלמין וסבב כל אלמין. ואפילו מי שעוסק במסע ומתן עם אקום לא יכול להתנצב ולומר שאי אפשר לעבוד את השם יתברך. כי כבר גילו לנו חכמנו זיכרונם לברכה, שבכל הדברים הגשמיים ובכל לשונות האקום יכול למצוא בהם אלוקות. כי בלא אלוקות אין להם שום חיות וקיום כלל. אחר כך רבנו אומר שמראשית המחשבה עד נקודת העולם המרכז הגשמי, ששם הדור הקליפות, ובכל מה שמשתלשל יותר ויותר, בכל מקום ומקום יש אלוקות. האור של השם נמצא בכל מקום. ואז רבנו אומר, וזה מה שכתוב בגמרא במסכת תענית בירושלמי, זה כתוב, אם יאמר לך אדם אחד אלוקיך, תאמר לו בכרך גדול של רומי, שנאמר, אליי קורא מסעיר, וכן הלאה. אז למעשה פה, רק נתחיל היום את הנקודה הזאת, כי זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבנו אומר, בכל מקום, במציאות ובבריאה, יש אלוקות. אפילו אם חס ושלום, אדם נפל, לא ל-50 שערי תאומה, יש מחלוקת של צדיקים גדולים. אם יש 50 שערי תאומה או אין 50 שערי תאומה. הלשם מביא בשם הגר"א שאין 50 שערי תאומה. צריך להבין את זה, את המחלוקת הזאת. אבל בדור שלנו מעידים על 50,000 שערי תאומה. אז צריך להכניס את זה כדעה שלישית. הרמ"א, אור החיים ועוד, כותבים שיש 50 שערי תאומה. הלשם בשם הגר"א אומר אין, יש רק 49 שערי תאומה, והדור שלנו אומר שיש 50,000 שערי תאומה. אז זה שלוש דעות בסוגיה הזאת. אז רבנו אומר, תדע לך, איפה שאדם נמצא, יש שם אלוקות. עכשיו צריך להבין מה הכוונה, מה זה להגיד יש שם אלוקות. מה המשמעות של הדבר? אז קודם כל, ההבנה הראשונה הפשוטה, אם אין אור אלוקי באיזשהו מקום, אז אין מקום ואין מציאות. וכל דבר ודבר בבריאה, בהכרח מחיה אותו אור אלוקי. בדומם צומח חי ומדבר. אז בדומם יש אור אלוקי, רבנו ארי כותב בעץ חיים, כן, יש נפש אלוקית.
בדומם, באבן, יש נפש אלוקי. רבנו הרי מסביר שזה ההתגלות הנמוכה ביותר, ומה היא פועלת? להרכיב את החלקים. זאת אומרת, למה האבן לא מתפוררת? כי האור אלוקי מחזיק אותה להיות אבן. אחר כך יש אור אלוקי בצומח, והוא במדרגה יותר גבוהה, והוא, והמעלה של הצומח על הדומם, שהוא יכול להיגדול. הצמח גדל. אחר כך, אבל הוא לא יכול לנוע ממקום למקום. אחר כך יש את הנפש של הבעל חי, שהיא כבר מאפשרת מקום, תנועה ממקום למקום, והרגשים מסוימים, יש גם הרגשים מסוימים לבעל חי. לאחר מכן יש יותר גבוה, יותר גבוה זה כמובן האדם. זה, ובכל אחד ואחד יש אלוקות, אז גם בדומם יש אלוקות. אז קודם כל זה באופן כללי ידיעה כללית על הדבר הזה. אבל רבנו הרי מסביר שזה הבנה אחת, אבל כמובן שיש בזה עוד ועוד הבנות. ההבנה נוספת שבכל דבר יש אלוקות, הכוונה שבכל דבר יש חוכמה וסיבה למה הדבר נהיה. ואין שום דבר מקרי או יוצא מסדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאם הקדוש ברוך הוא הניח ונותן שיהיה עמים, אז יש לזה סיבה לתיקון הבריאה. ואם יש מקומות, כמו שרבנו אומר פה, בתורה י' ב', בתי עבודה זרה ומקומות מטונפים וכן הלאה, גם זה כלול בתוכנית הבריאה. הכל כלול בתוכנית הבריאה, וברגע שיהודי הגיע לשם, יש סיבה למה הוא הגיע לשם. גם זה נמצא את האלוקות בכל דבר, את הבחינה הזאת. ורבנו מדגיש בכרך גדול של רומי. זה נמצא שם. קצת נדבר על הנקודה הזאת, לפתוח טיפה את הנושא הזה, כרך גדול של רומי, מה הכוונה? אחד הבחינות שבכל דבר יש אלוקות, זה בהרבה צדדים אפשר לראות את זה, אבל כדור הארץ הוא מחולק, כמובן, קודם כל, החילוק הראשון זה ארץ ישראל וכל שאר העמים, אבל הוא באמת, כדור הארץ מחולק לפי שורשים רוחניים שהם כנגד קומת האדם. אז ארץ ישראל זה נקרא הראש, ירושלים זה נקרא המוח, שורש המוח זה הר הבית, וארץ ישראל זה בעצם כל הראש. הבבל זה עד המותניים, וכל העולם זה התחלקות של זה. יש בזה שתי דעות, אבל באופן כללי, בכל העולם, זאת אומרת, כל שאר העולם זה חלקים. עכשיו, מה זה כנגד גוף האדם? מה המשמעות שזה כנגד גוף האדם? גוף האדם מרמז על כל סדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה הוא רוצה מאיתנו, מהדורות, מעם ישראל, כל מקום ומקום. באדם יש לו עבודה. יש עבודה שהיא כנגד הלב. תהפוך את הלב לאהבת השם, ליראת השם, כנגד המוח, כנגד הכבד. כל חלק בגוף האדם יש כנגדו עולם רוחני שלם, תיקון שלם. כנגד זה יש גם בכדור הארץ. גם בכדור הארץ יש, כל כדור הארץ מתחלק בעצם לאזורים רוחניים, שמה העניין שלהם? יש עליהם מצד אחד הסתרה. זה האומה, הדפוסי התנהגות, איך שמתנהגים שמה, אבל בהכרח יש שמה חוכמה ואור אלוקי באותו מקום, במקום הזה. וזה משתנה גם, זה נע ממקום למקום. לדוגמה, כל יבשת אמריקה, היום זה בעיקר ארצות הברית, אבל כל יבשת אמריקה, איפה היא שייכת בתיקונים של הבריאה? כנגד העקביים. ומכיוון שרק הדורות האחרונים מבררים את העקביים, לכן יבשת אמריקה התגלתה רק לפני 500 שנה. כי זה לכאורה זה פלא. אנחנו ב-700, כן, לפני 500 שנה. לכאורה זה פלא. אתה רואה, אם מסתכלים בהיסטוריה של עם ישראל, התורה, הנביאים, כתובים, בית ראשון, בית שני, כל מה זה, איפה כל ההתנהלות של עם ישראל? איפה כל עם ישראל מתנהל? בעיקר בארץ ישראל, בבל, אפריקה, אירופה. אף אחד לא שמע על קהילה יהודית לפני 1500 שנה באמריקה, בניו יורק סיטי. אין כזה דבר. אף אחד לא שמע על זה. אבל יותר מזה, גם ההיסטוריה של האומות, של העולם, לא קשורים בכלל לאמריקה. אין זה, חוץ מהשבטים האינדיאנים. מי היה באמריקה? חוץ מהאינדיאנים, מי היה שם? שלמה המלך, אמרנו פעם. הוא היחידי שהיה שם. שלמה המלך ידע מהסוד של אמריקה.
ויזה. מה? היה לו ויזה. הוא יצר אז את הוויזה. הוא יצר את הוויזה לארצות הברית. אז סיפרנו פעם שמצאנו בחמש מקומות. ששלמה המלך היה, חמש מקומות בספרים שלנו, ששלמה המלך היה באמריקה. לכן, מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, למה הוא לא גילה את אמריקה עד הדורות האחרונים? אתה רואה שהיום זה מרכז העולם, אולי עד נכון לפני חודש, אני לא יודע מה קרה בחודש האחרון, אבל לפחות עד לפני חודש. איך זה קרה הדבר הזה? גם מספר היהודים הכי גדול בעולם זה באמריקה. יש שם למעלה מ-10 מיליון יהודים. איך זה יכול להיות? מה הסיבה של כל התהליך, הנקודה הזאת? זה מכיוון שיבשת אמריקה שייכת לבירורים של העקביים. לכן בירור העקביים התחיל רק בדורות האחרונים. לכן התגלתה יותר מאוחר. בכל דבר ודבר אפשר לראות את הקשר. כנגד הקליפה ששורה על המוח, שזה כנגד החוכמה, איפה זה היה כנגד זה? מסד סדר תיקון העולם בהתחלה, כי הדברים קצת יכולים להשתנות. זה היה במצרים. זה נקרא סוד היאור, במצרים ובבבל, שזה סוד שתי בחינות של מוחין שמתגלים בעולם, במצרים ובבבל. ולמה דווקא מצרים ובבבל? למה זה ככה שם רצה? אבל איך אנחנו יכולים לדעת את זה, או מאיפה יש לנו רמז לדבר, או סימן לדבר, שהחוכמות היו במצרים ובבבל? תלמוד בבלי? התלמוד הבבלי בהחלט, כן. זה תלמוד ירושלמי. לא, אני אסביר. זה נכון שהתלמוד הבבלי, בגלל שיש שם שורשי חוכמה כל כך גבוהים בבבל, לכן יצא משם התלמוד הבבלי. זה נכון. אבל איך הושפעו המקומות האלה? עושה זה רשי רש"י בפרשת בראשית. נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם האחד הפישון, או סובב את כל ארץ החבילה, והשני זה הגיחון, הפרד והחידקל. אז זה הנערות, ארבעה נערות, נכון? מאיפה הנערות האלה יוצאים? כתוב, זה כתוב בפסוק, נכון? נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, אז הוא אומר מגן עדן, לא מעדן. הנער שהוא שורש ארבע הנערות הוא יוצא מעדן להשקות את הגן. אז רואים שעדן וגן זה לא אותו דבר. יש מקום שנקרא עדן ויש מקום שנקרא גן, ומגן עדן יצאו ארבע נערות. אז כתוב, יש בזה הרבה מאוד סודות, רק ההשפעות של גן עדן הם דרך הנערות האלה, ולכן המקומות שקרובים לנערות האלה מקבלים את ההשפעה של גן עדן, של החוכמה של גן עדן. ואז אמרנו זה הפישון, הגיחון, הפרד והחידקל. אז הפרד והחידקל זה הכי ברור. זה כפשוטו, איפה זה נמצא הפרד והחידקל? בעיקר בבבל. יעני, עיראק, היום עיראק, אבל זה למעשה בבל. אומנם הם ארוכים, אבל זה בעיקר שם הם נמצאים. מה זה הפישון שהוא האחד? והוא כנגד היוד של שם הוויה, כי זה ארבע נערות, זה כנגד יוד כי ואף כי. הוא היאור של מצרים. רש"י כותב את זה. הפישון הוא נילוס של מצרים. זאת אומרת שבעצם הנער הראשון שיוצא מגן עדן, איפה הוא זורם? במצרים. לכן החוכמה של מצרים ובבל הייתה שם, בשתי המקומות האלה, בזכות הנערות האלה. וזה מעניין שיש בזה שאלה בדבר הזה. רש"י כותב שהנילוס של מצרים זה הפישון שיוצא מגן עדן. האבן עזרא מקשה קושייה על רש"י, והוא אומר, הוא לא מקבל שזה הפישון, למרות שזה חזל. אולי האבן עזרא, לא יודע, לא ידוע לי בדיוק, אולי לא ראה את החזל הזה. אבל הוא אומר למה האבן עזרא לא מקבל שהנילוס של מצרים זה הפישון? הוא אומר, כי הפתח של גן עדן הוא נמצא באזור קו המשווה. יש הרבה ראיות לזה. מה? גן עדן נמצא בעולם הזה, רק הוא פנימיות, הוא רוחני, אבל היו צדיקים שיכלו ללכת, הלכו, לא יכלו, כתוב בזוהר המפורש, הצדיקים נכנסו לגן עדן. כל הבעיה להיכנס לגן עדן, שאחר כך לא מוכנים לצאת. הזוהר אומר את זה. מי שנכנס לשם אחר כך אומר, אז הוא מבין מה הולך פה בעולם הזה, לא, זה עוד, מה?
כתוב, הזוהר בפרשת שלח לך אומר, יותר קשה לצאת מגן עדן מאשר להיכנס לגן עדן. אבל, אבל כל פנים אומר האבן עזרא, ויש לזה הרבה ראיות, שהגן עדן נמצא באזור קו המשווה, והנילוס, הנביאה של הנילוס היא לא בקו המשווה. הנילוס זה הנהר הכי ארוך בעולם, לא, לא, לא כל כך יודעים את זה. זה 6,700 קילומטר. זה אורך עצום, יותר מהאמזונס, יותר משאר הנהרות בזה, הנילוס. אז הוא יוצא בערך 5,000, בערך 5,000 קילומטר דרומית לקו המשווה. אומר האבן עזרא, הוא ידע את זה. מה זה, לא יודע, איזה שיעור גיאוגרפי הוא למד את זה לפני 800 שנה באבן עזרא, אבל הוא ידע שזה כל כך דרומית. אז הוא אמר, לכן הוא לא מסכים עם רשי שזה נער יוצא מעדן, זה לא חנילוס. אומר לו הרמב"ן שזה בכלל לא קשה. הרמב"ן אומר לו זה לא קשה, הוא מביא לו ראיה. הוא אומר, היציאה שלו מגן עדן זה באזור קו המשווה, הוא זורם מתחת לקרקע והוא יוצא 5,000 קילומטר דרומית, ויש נערות שזורמים מתחת לקרקע, והרמב"ן מביא ראיה לזה. אז למעשה רוב המפרשים מסכימים שהפישון זה הנילוס של מצרים, וזה שמה, לכן מצרים ובבל, זה היה נמרוד בבבל, פרעו במצרים וחרטומים, היו החכמים הכי גדולים בעבודה זרה, כישופים ותומות. היה להם חוכמה מאוד מאוד גבוהה בדבר הזה, וצריך לדעת, יש בזה חוכמה מאוד גבוהה. עבודה זרה זה לא דבר טיפשי, זה אסור לנו לעשות את זה, וזה אפיקורסות וכן הלאה, אבל החוכמה של עבודה זרה זה חוכמה מאוד מאוד גבוהה. ברוך השם, היא לא ידועה, תודה לשם שהיא לא ידועה, החוכמה הזאת. זה לדעת להפעיל מלאכים, שדים, מלאכי חבלה, להשתמש בכוחות שמימיים של כוכבים ומזלות, ואפשר להשתמש בזה. זה יותר חזק מהתום, יותר חזק מהכל, הידיעה הזאת. אז הם, לכן, בבבל ובמצרים, היו חכמים כל כך גדולים בחוכמות האלה. אבל זה היה בבית ראשון, בסוף בית ראשון, התחילה להתנתק החוכמה ממצרים ועברה. לאן היא עברה? יש יודעים איך היא עברה, יודעים מה שזה עשה. ליוון. ומי יוון לאן היא עברה? כי יוון ו... רומי. יוון ורומי זה ביחד. זה. כי רומי למעשה זה על שם, מי שבנה את רומי זה היה זה. המלאך גבריאל נעץ קנה בים, אבל מי שבנה את זה קראו לו רומיוס, הוא היה מהמנהיגים היוונים. תמיד יוון ואיטליה זה היו, הלכו ביחד. ולכן עיקר הקליפה של ששורה היום, מה שהיה במצרים היום זה ברומי, זה עבר לרומי. אז יש, ולכן משמיים סוד התיקון שמה, הוותיקן, אותיות תיקון הוותיקן, רק צריך להפוך את צירופי האותיות ושזה יהיה בעזרת השם לתיקון. לכן יש שם חוכמה מאוד מאוד גדולה ברומי, אבל יש שם גם את הקליפה הקשה. הוותיקן זה מקום השם הוא רחום מחפר אבון, זה לא דבר פשוט. מה? כן, זה שורשם, זה הכוח המניע שלהם, אחד מהמוקדים הכי תמיים בעולם. זה מה שרבנו אומר, אם ישאל, זה מה שהגמרא הירושלמי, שרבנו מביא אותה, בתענית, אם ישאל אותך אדם, איכן אלוקיך, תאמר לו, אפילו בקרח גדול של רומי. אפילו שם זה רק אלוקות. עכשיו, העם ישראל צריך היה לגלות את הניצוצות קדושה ואת החוכמה, כמו שהיה בבבל, והיה במצרים, אז ככה גם עכשיו צריך היה להיות את זה ברומי. ובאמת, היום כמעט שאין קהילות יהודיות ברומי. יש, אבל למעט מאוד. אבל בעבר צריך לדעת שזה היה אחד ממרכזי התורה ברומי. היו שם ענקים של תורה ביהדות איטליה, ובעיקר, זה מאוד מעניין, בעיקר מה, איזה זרם של תורה היה שם. כשרבנו ארי גילה את הקבלה בארץ, המקום הראשון שזה עבר בעולם, בכלל וגם באירופה, זה היה רומי. למעשה חכמי איטליה הם היום מקובלים הראשונים מחוץ לתלמידי הארי, וחלקם היו כבר תלמידי המערכו. איך זה עבר? הראשון שזה עבר אליו הקבלה של הארי זה היה רמה מפנו, הוא היה ענק מאוד,
שהוא למד הרבה קבלה, אבל הוא לא ידע את הקבלה של הארי. ורבנו הארי שלח אחד התלמידים הגדולים שלו, ואמר לו, סע לאיטליה ותתחיל שם, הוא ראה כבר את הנקודה הזאת. ואז הוא הגיע לשם, ומהרמה מפנו התחילה להשתלשל שושלת גדולה מאוד של מקובלים ענקיים במשך למעלה מ-200 שנה. שמה שאנחנו יודעים, קודם כל, כמו שאמרנו, הרמה מפנו, אחר כך רבי עמנואל חי ריקי, שחיבר ספר שנקרא משנת חסידים, רבי יוסף אירגוס, בעל השומר אמונים הקדמון, יש עוד, יש עוד כמה בזה, עד שהאחרונים היו הרמח"ל והרמ"ד ואלי. הם, אז התחיל, זה 200 שנה, ועיקר התגלות הקבלה בעולם היה מחכמי איטליה ברומי. זה מה שכתוב פה, אם אמר לך אדם, היכן אלוקיך, תגיד לו, שמה התגלה תורה, שמה התגלה. וזה מאוד מעניין, נגיד עוד משהו בזה, שזה צריך לקצר. תתעלם מהשעון, הרבה זמן לא ראינו אותך. כן. הפריע לה גם. זה מאוד מעניין, שרבנו הארי גילה את הקבלה, אז הוא גילה אותה בדרך שנקראת המשל. זאת אומרת, המשל, הכוונה, אנחנו לא מבינים באמת על מה הוא דיבר. אבל ככה זה היה צריך להתחיל. קודם כל, תדעו שיש כאלה מושגים בעולמות, אבל להיכנס למשמעויות הפנימיות, זה נקרא הנמשל. זה המשל והנמשל. הראשונים בעולם שעסקו בנמשל, זה היו המקובלים של איטליה. זאת אומרת, סוד הנמשל של הקבלה היה, זה היה בכרך גדול של רומי, זה היה אלוקות של בכרך גדול של רומי, וזה היה למעשה, משם זה, הכל התפתח, מהבחינה הזאת. נגיד בזה עוד נקודה. גם החסידויות? אז ככה, החסידויות לא היו באיטליה, החסידויות, אתה יודעת, זה היה אחרי. אחרי חכמי. השורש. מה? כן, כן, כן. יש קשר גדול מאוד בין חכמי איטליה לבין החסידויות. רואים שזה שלב קודם, אחר כך החסידות השלימה מאוד את כל בעצם את כל דרך הנמשל, וזה כבר היה במזרח אירופה. ידוע, כן, אוקראינה, מז'יבוז', פולין. מה? כן, בדיוק, כן, נכון. זה הם הוריד את זה עוד שלב. אבל זה, רואים שזה מאוד מאוד זה. נבנה על היסודות של המקובלים האיטלקיים. אחר כך הם כבר השלימו פה שלמות מאוד גדולה. החסידות הורידה את זה לעם, כאילו? כמו שהוא אמר, הלכה למעשה. מוריד את זה הלכה למעשה. זה כמו שאומרים תמיד שמה היה החידוש של הבעל שם טוב בקבלה, שרבנו אמר, מבשרי יחזה אלוקה. והבעל שם טוב אמר, מנפשי יחזה אלוקה. הוא יראה איך כל העולמות מצטיירים בנפש האדם. וזה עיקר בעצם השלמות של גילוי הקבלה. עכשיו, התחילו בזה המקובלים באיטליה, והמשיכו בזה החסידות. המשיכה בדבר הזה. וזה מאוד מעניין שבגלל שהם גילו את הנמשל, על זה הרמח"ל כותב בכמה מקומות, שעיקר מלחמת הסמך מם זה על הנקודה הזאת. מדוע? כי ככל שהתגלה הנמשל, ככה עם ישראל נגלים. הגאולה הזה בגילוי הנמשל בעצם. למה? כי אנחנו פתאום רואים שאדם מקבל כוח רוחני ונפשי מאוד גדול במלחמות בעולם הזה מידיעת הנמשל. לכן, אז זה כבר רבי שמעון אמר, שזה יתגלה ושהאיגרת, יש איגרת ידועה של הבעל שם טוב לגיסו. הוא שלח את זה לרבי גרשון מקיטוב. והוא מספר לו שפעם אחד היה לו בשבת בבוקר, אחרי התפילה או באמצע התפילה, היה לבעל שם טוב תמיד עליות. הוא היה עולה. והוא כותב לו, זה איגרת המפורסמת של הבעל שם טוב, מודפס בסוף תולדות יעקב יוסף. אז הוא מספר, הבעל שם טוב מספר לו, רבי גרשון מקיטוב, השבת הזאת הייתה לי עלייה שמעולם לא עליתי. ואומר, הבעל שם טוב בדרך, הוא אומר, הגעתי להיכלות, לעולמות, והיה שם כזאת שמחה, וחשבתי שהשמחה הזאת היא בגלל שנפטרתי מן העולם. חושב שבעליית נשמה הזאת, הייתה לו, אבא אמין שהוא כבר נפטר מן העולם. אז אמרו, לא, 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 לא נפטרת מן העולם. ולא רצו לגלות לו מה הסיבה.
מאוד מעניין, שלא לא רצו להגיד לו למה יש כזאת שמחה, ואומר, והמשכתי לעלות עוד ועוד, עד שהוא הגיע להיכל קן ציפור. הגיע להיכל של המשיח, והוא פגש את המשיח, זה, והוא שאל אותו, מתי תבוא? מתי תהיה גאולה? אז הוא אומר, כשיפוצו מעיינותיך החוצה, וכשתורת החסידות יתגלה, אז זה יהיה סימן של... זאת אומרת, הגאולה קשורה מאוד בעניין של ההפצה של, של תורת החסידות. והסיבה היא, כי הבנת הנמשל, זה נותן כוח רוחני מאוד מאוד, מאוד גדול לנו להתמודד עם מה שאנחנו צריכים. זה מאוד קשור. אז זה מה שכתוב בגמרא במסכת תענית. אם שאל אותך אדם, איך אני לוקח, תגיד לו בכך גדול של רומי. נגיד את זה לסיום, פעם הזכרנו את הדבר הזה. מה? לא הזכרנו את הגיחון. אז צודק. אז עכשיו, באמת, איפה זה הגיחון? זה שאלה. זה שאלה, אבל יש בזה כמה דעות בשאלה הזאת. יש מעיין הגיחון בירושלים. אז השאלה אם זה הגיחון של התורה, אז ראיתי שרבנו ארי אומר, כן, זה שורש הגיחון, אבל אין שם נחל, נהר אין שם, יש שם מעיין, אפשר לטבול במעיין הזה, זה נמצא מתחת לעיר דוד, הרבה הולכים שם לטבול במעיין הזה, ופעם זכינו לטבול שם, זה נוסעים דרך הכפר הערבי או יורדים ברגל מעיר דוד, מגיעים לשם, וזה, שמה זה, שמה עשה האדם הראשון 130 שנה תשובה, בגיחון, שזה כתוב במדרש. אבל מצד שני יש קושייה, כי אין נהר, וכתוב ארבעה נהרות יוצאים מעדן. מה? התייבש, לא התייבש. לא, אז ככה, אז זה... אם אני לא... אז הוא אומר ככה, זה כתוב, שם באמת הנביאה שלו, והוא יוצא במקום אחר בעולם. עכשיו לחפש אותו בעולם, איפה הוא נמצא. ראיתי דבר מאוד מעניין, זה צריך לבדוק את הדבר הזה, דעה בראשונים, לא דעה מבוטלת, דעה בראשונים, שזה נהר גנגס בהודו. יש בהודו נהר גנגס, וזה הגיחון. עכשיו, אני לא יודע למה הגיעו להודו, אבל אם זה נכון... מה? לא, אז זהו. לא, זה לא בבדיחותה. יכול להיות שזה השורש הרוחני שמושך להודו. כי יש שם, רואים שיש שם איזה בירור בהודו. לא סתם נוסעים כל כך הרבה להודו. מה? הודו לשם כי טוב, כן. זה ברוך השם, הרבה חוזרים עם הודו לשם כי טוב. אבל זה מאוד מעניין אנחנו רוצים לבדוק את זה, אבל זה סברה בראשונים. זה לא דבר מבוטל. אז כמו שאמרנו, הנביאה שלו זה בירושלים, וההתגלות שלו זה בהודו. יכול להיות שזה ההשפעה הרוחנית החזקה שיש בהודו. כי יש שם משהו רוחני. אי אפשר להכחיש את המציאות. זה כל כך הרבה נוסעים לשם וחווים מה שהם חווים. זה חייב להיות לזה שורש. אז יש צד להגיד שהגיחון זה... יש בזה כמה דעות, אבל זה הדעות, זה מהדעות העיקריות, מה ש... מה? אומרים שזה באמריקה, השורש של העקביים. אז כן, עכשיו, בעקביים אין נערות יוצאות מעדן, למה לא? מכיוון ששם ההסתרה היא כל כך גדולה, אין השפעה מגן עדן. אז זה לא יכול להיות השפעה מגן עדן. וזה בעקביים, בעקביים זה סוד מאוד מאוד גדול, זה קשור לעניין של שביעי של פסח, העניין של העקביים. שבעקביים, זה הלשון שבו בהחלמה בספר הדעה כותב, שיש שם מיעוט ההרגש הרוחני יותר מכל מקום אחר בדורות, דור העקביים, ובמקום של העקביים. שיש שם את מיעוט ההרגשה, וזה הדור שלנו, מיעוט ההרגשה. ואז רבנו ארי שואל, אם יש מיעוט של הרגשה, זאת אומרת, כי האור האלוקי לא מתגלה לשם, ויכול להיות שזה הסיבה שאין שם אחד מהנערות, כי הנערות מגלים, ושם יש הסתרה, לכן אין שם הנערות. ואז רבנו ארי כותב, ואם כך,
ואם כך, אז מה יעשה עם ישראל בדור הזה, או במציאות הזאת? הרי אם אין הרגש, אם לא מתגלה משהו באור הרוחני, איך נתקרב לקדוש ברוך הוא? צדיקים, נכון מנהרה. מה? אמונה. הים יעבור באמצע. צדיקים. אז אני רוצה לספר לנו דבר מעוניין. לא. אז עכשיו זה קשור לסוד של שביעי של פסח. עכשיו, יש שם פלא גדול. בשאר הכוונות מובא סיפור נורא והיום. שרבנו הארי ישב עם התלמידים שלו בשדה, והם למדו את ענייני פסח, והוא הגיע לשביעי של פסח, אז הוא אמר, ויש בזה סוד גדול ואיני רשאי לגלותו. ככה הוא אמר. זה כתוב בזוהר ששביעי של פסח זה בעתיק התליה מילתא. זה משהו רוחני מאוד גבוה. הוא אמר, ואיני רשאי לגלות אותו. הפצירו בו מאוד, מההשתוקקות לדעת, אז הפצירו בו מאוד, אז הוא התחיל לגלות את זה. הוא התחיל לגלות את זה, ופתאום הוא קם על רגליו ואמר, ברור דיין האמת. אמרו לו, מה קרה? הוא אמר, נגזר עליי שהבן שלי ימות בגלל שהתחלתי לגלות את הסוד הזה. אבל הסוד התגלה. הסוד התגלה, רק שרבנו ארי, זה, שילם בתשלום, זה, כבד מאוד על הדבר הזה. אז שם הוא מסביר שזה נקרא סוד האיילה. שהאיילה, שהיא באה ללדת, היא לא יכולה ללדת. המציאות הגופנית שלה היא לא יכולה ללדת. זה כתוב בגמרא. ואז בא נחש ומקיש אותה. ומהקשה של הנחש היא יכולה ללדת. אז רבנו ארי אמר שזה הסוד של העקביים, זה הסוד של שביעי של פסח, של פקיעת ים סוף, ולמעשה זה הסוד של הדור שלנו. של כל התשובה של הדור שלנו. ואז הוא מסביר שהאיילה זה השכינה, וההולדה של האיילה, של השכינה, זה להוליד אורות של תשובה, השפעות של תשובה לדורות שלנו. אבל אין זכות, אין לנו זכות. מאיזה בחינה אין לנו זכות? כמו שכתרגו, מידת הדין כתרגה לעם ישראל, בים סוף, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. אז לא היה להם זכות. אז אומר רבנו ארי, כשאין זכות לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא רוצה שהאיילה תלד, כלומר הוא כן רוצה שיהיה זה, יורד, הנחש זה סוד, זה נקרא, אני אומר מה הוא כותב, יסוד דעתיק, והוא גורם להולדות, ויסוד דעתיק זה נקרא, רחמים ואור שנמשך ממקום מאוד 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 גבוה. לית מחשבה תפיסה בכלל, והוא מוליד את כל ההשפעות האלה. לכן, בדור שלנו, זה פתאום משום מקום, בשום, בדרך כלל, זה כשהאדם נמצא בדיוק 180 מעלות לתשובה, לקדושה ולתורה, כל חייו הוא רצה להיות מיליונר במנהטן, סגן ראש הממשלה, להיות זה, מישהו שאני מכיר, רצה להיות האחראי על כל הסמים באירופה, כל אחד היה בכיוון. איך שאדם מגיע ליעד הזה, כמה סנטימטר לפני היעד הזה, פתאום הוא לא יודע, מסתובב. אחרי כמה חודשים הוא מוצא את עצמו באיזה כולל, בית מדרש, ישיבה, אחרי כמה חודשים פתאום אדם מתעורר, אומר, איך הגעתי לפה בכלל? כל התשובה שלנו היום זה בכלל, אף אחד לא מבין את זה. אני גם, כל אדם כלפי עצמו לא מבין בכלל, איך בכלל חזרתי בתשובה? זה ההולדה של האיילה, זה סוד, הנחה שמקיש את האיילה, שנמשך השפעה ממקום מאוד מאוד גבוה. כשנמשך ההשפעה הזאת, האדם לא מקשה שום קושייה. אין קושיות בזמן הזה. הוא יודע שהשם אמת, התורה אמת, וזהו, הוא הולך. אחרי כמה זמן, קצת לוקחים לו את האור הזה, כי אחרת האדם יהיה אחרי שנתיים, הוא כבר יהיה רבי שמעון, כבר יוחאי. אז לוקחים לאדם את האור הזה, ואז מתחילים לחזור בתשובה. זה הסדר של החזרה בתשובה, אחרי שלוקחים מאדם את האור. כי כשיש לאדם את האור, הוא לא חוזר בתשובה. מחזירים אותו. השם בעצמו מחזיר אותו בתשובה. אבל חייב להיות הסתלקות האור, כדי שנלחם על זה, על הנקודה של התשובה. אז בעקביים אי אפשר להחזיר את עם ישראל או להניג את עם ישראל בדרך רגילה. למה? כי אין שם אור אלוקי. אז לכן נמשך אור אלוקי מהמקום שורש כל הבריאה. מה שאין, אפילו דורות שהיו בראש, דורות שהיו בלב, דורות שהיו בחזה, לא משנה, והם היו קודש הקודשים, ולא זכו להנהגה שהדור שלנו זוכה. הזכות של ההנהגה שלנו היום זה בעתיק התליה מילתא. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.